עוד משהו למשל שהוא מאוד רלוונטי לעכשיו, זה החופש הגדול. זה היה רלוונטי גם לחודש וחצי האחרונים, אבל עכשיו למשל רוב הקטנות נמרו המחזורים. ובאמת הסבים והסבתות נדרשים לעזרה לילדים שלהם. אז חלק מההורים לוקחים חופשות, זה הזמן. והרבה מהאנשים נתמכים בסבא וסבתא. יש אתר מתוק שנקרא סבתא. סבתא.co.il, S-A-B-T-A, לא סבתא אלא סבתא. והאתר הזה פשוט מציע לסבים ולסבתות המון מידע, אוקיי? גם אפשר לכתוב דרך אגב, הוא נקרא, כשהם כותבים בגוגל, אפשר לכתוב מעניין את